שיר המעלות וסייני להרים מעין יבוא עזרי. עזרי מי ואדוני עושה שמיים בארץ. אל יתן למות רגליך נרים שומריך, הנה לא ינום לא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך עד יד ימיניך. בשבעה באוקטובר, כשפרצה המלחמה, בחרת להילחם על הבית, לבית שלך, על המשפחה היקרה לך מכל, על הגנת מדינת ישראל ואזרחיה. אבא יקר שלי, זה מרגיש לי כמו... זה מרגיש לי כמו פלום שלא נגמר. הבטחת לי שתהיה איתי בבית המצווה. אתה כבר לא כאן. לפני שיצאת מהבית אמרת לי, אליאל, אני גאה בך. אני אוהב אותך. נתמת בגבורי, אמא, למען עם ישראל. היית אבא אוהב ודואגים מפניק. אבא, אתה חסר לי כל כך, אני אוהבת אותך מאוד מגעגעת. לב מפחד לחזור, אני לא רגיל להיות יותר, אני לא רגיל לישון יותר, ומת מפחד לחזור. לא יודע אם זה טוב או רע, אני חצי משוגע, אני ראיתי הכל. לא הצלחת לעמוד בכל המסע הקשה הזה, במראות הקשות האלה, בלחצים, ורק עכשיו אני מבינה ויודעת עד כמה צדקת. אלירן היה לוחם אמיץ, שלחם שנים רבות למען המולדת בסדיר ובמילואים. מאז השבעה באוקטובר, ולמשך חודשים ארוכים, הוא נקרא לדגל ונלחם יחד עם חבריו ברצועת עזה. שייך לדור מיוחד, דור הניצחון, דור התקווה של עם ישראל. אמיץ להילחם בשדה הקרב, אמיץ להיכנס ראשון לתופת, ואמיץ כדי לספר על הקושי הנפשי. הקושי הנפשי עמו התמודד בעקבות המראות הקשים והטראומה שחווה. האויב לא יכל לו, רק הוא עצמו. מאז שהלכת, משפחתך, יחד עם אחיך לנשק, וחבריך הובילו מאבק אירוי וחסר תקדים למען קבורתך. מאבק שייחד עיר שלמה, נבחרי ציבור מימין ומשמאל ועשרות אלפי ישראלים מרחבי הארץ. כל זה סביב מטרה כל כך נעלה, חשובה וצודקת. קבורה ראויה לגיבור ישראל שמסר נפשו למען העם, הארץ והדגל. יחד עם משפחתך וחבריך, דרשנו שהמדינה לא תתעלם ממך ותכיר בכך שנפלת בעת מילוי תפקידך. כי לוחמים, כך הם לוחמים, לא נופלים רק בשדה הקרב, הם נופלים גם ששדה הקרב בתוכם, ואתה הדוגמה המדויקת לכך. אין אני כאן שלי, אני מבטיח לך שאני פה בשביל המשפחה שלך. והנה ואותם לאורך כל הדרך, כמו שהחיים שלנו היו ביחד כל הזמן במשך 10 שנים האחרונות. אני אוהב אותך, אתה תהיה נצור בליבי עד יומי האחרון. השעה וחצי לפני כן יושב אצלי בבית, אתה מתרגש מהלחימה, בא ואומר, אתה רק אתה על הבאגר, אף אחד לא יכול לדבר איתך, ואחרי זה אתה הולך לי לעשות דבר כזה. למה? זו הייתה לו בקשה, כמה שזה חולני ונראה פה, וזה היה צוואה שלו אלינו בסרטון. ביום שאני אמות, אני רוצה שכולם ירימו כוסית לכבודי. על הצבא! אחי הגדול, שכולם עכשיו מגיעים אלינו ומספרים לי שאתה האח הגדול של כולם, ושאני צריכה לחלוק אותך.
ועכשיו אתה השארת אותנו להמשיך לחיות בידיך. איך זה הגיוני? גם במותך הצלחת למגנט את כל המדינה. ועכשיו אתה לא רק אחי, אתה כולם. איך חלמת, אמרת לנו כל הזמן, שהחלום שלך זה להציל חטופים, למצוא חטופים בחיים ולהציל אותם מעזה. ואתה לא זכית לראות איך יום אחרי שהלכת, חזרו ארבעה חטופים בחיים. ואנחנו היום מתפללים שכולם ישובו הביתה, ושכל הפצועים בגוף ובנפש יחלימו, וישמרו על עצמם, ולא יגיעו למצב שאתה היית צריך לסיים את החיים שלך. על הצבא! לירן גיבור ישראל, ברגע שקיבלנו את ההודעת היום, הרגשתי שאני בתוך עזה. הרגשתי שאני נלחם יחד איתך וכל החברים שלך. בשעה טובה זו, כל עם ישראל נותן לך את הכבוד הראוי לך, את הערכה שמגיעה לך. אלירן בני, בחורי, אהוב ליבי. איזה שבוע מטלטל עברנו כדי להגיע לרגע הזה. רגע שלו אתה הכי ראוי, גיבור ישראל. אלירן אהוב שלי, איך אפשר לדבר לך בלשון גבר? תמיד עם חיוך הפנים, עם צחוקים בעיניים ובלב. אני רוצה להודות ולחבק את כל החברים מצומח 271 ולכל מי שעטפו, תמכו וזיהו לנו במאבק לעשות את הצדק עם גיבור ישראל שלנו. אני רוצה לחזק את החיילים שלנו, לכו לשלום. עשו את המשימה החשובה לעם ישראל ושובו לשלום. אנחנו אוהבים אתכם. אלה לרחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמת הנגד מצווה הגנה לישראל רב סמל מתקדם אלירן בן יצחק וג'ני למשפחת מזרחי שעלה